אוקיי, אז שלום יוטיוב, היום אני רוצה להציג לכם את הסרטון המקורי, פשוט כפי שראיתם הקודם התערבב עם הסרטון של הבטלפילד 4, אז אני מצטער על זה. בעצם מה שאני רוצה להגיד זה שהשתדלתי לעשות שזה יצא, אני רוצה עכשיו בסך הכל להציג לכם את מה שהיה קצת לא מובן. מה שאני בעצם רציתי להראות, בטח הבנתם, תוכנה חוסמת פרסומות. אז בואו קודם כל נתחיל מגוגל כרום. פה עליכם להגיע לחנות של גוגל. הנה חנות גוגל. שום עכשיו זה כבר לא מופיע, בסרטון הקודם מופיע לי. אוקיי, חנות לא למה מה קורה פה? טוב, אני לא יודע מה קורה פה. וואלה, אני לא מחפש בגוגל. טוב, דקה. הנה חנות. הנה חנות גוגל. אוקיי, תרשמו את זה. תגיעו לחנות האינטרנט של גוגל כרום. תלכו לתוספים. תרשמו פה אדבלוק. מספיק גם לרשום AD. יצא לכם אדבלוק פלוס. אוקיי. הנה זה אדבלוק פלוס, תוספים, זה כלי חוסמת פרסומות חינם עבור כרום. אני שוב פעם, הלינק של היתר ניתן טכנולוגי נמצא בדיסקריפשן, אז אין לך מה לדאוג. של הקודם, אתם יודעים, בסרטון הקודם אשר יתערבב. זה נוסף כבר אצלי. טוב, בסרטון הקודם בטח ראיתם, אבל פעם אני אראה אתר אחר נגיד. נלך נגיד לננה 10. דקה. עכשיו, בטוח יש פרסומות. טוב. הנה. אין פרסומות. אין פרסומות, כן. אין פרסומות. ריק. באינטרנט אקספלורר זה אותו דבר, רק עם קצת באגים. יש את זה לכל הדפדפנים. אני עוד פעם אשים לינק בדיסקריפשן. וזהו, זה הסרטון. בסך הכל רציתי להסביר קצת על הסרטון הקודם. טוב, אז יאללה ביי.